אפשר להזמין עכשיו לבמה את שר החקלאות עודד פורר, ישראל ביתנו, בבקשה. תראה, אני אמרתי כאן בפתיחת הדברים שאנחנו מאוד מנסים היום לקיים שיח שהוא כלכלי, טהור, לא פוליטי. אלי פה קצת גלש לפוליטיקה מדי פעם, ניסיתי להחזיר אותו חזרה, אז אני מקווה שמראש הנה אני קובעת את כללי המשחק, מדברים כלכלה, מנסים להימנע מפוליטיקה עד כמה שאפשר, כמה ימים לפני בחירות. אז דבר ראשון, אם אתה רוצה להגיב ספציפית נקודתית לדברים הללו, שהוא בעצם בא ואומר, לא פעלתם נכון כדי להוריד, האינפלציה שמשתוללת עכשיו זה בין היתר בגלל צעדי הממשלה, אולי הייתם צריכים לפעול אחרת. אז אני באמת, עם כל הכבוד והערכה, קודם כל בוקר טוב לכולם, כבר עוד מעט צהריים, אבל אני רוצה לתת לכם עצה אחת ממני אליכם. אל תאמינו להצהרות של פוליטיקאים שבוע לפני בחירות. זה... רשמתי לפניי רגע לפני שאנחנו מתחילים את השיחה. אז בואו תבחנו את כולם על פי מה שהם עשו. ולכן, okay. אני רק בהקשר הזה יצטט לא את מה שאומר עודד פורר מישראל ביתנו, או אביגדור ליברמן, שר האוצר, אלא איזשהו עיתון זניח שנקרא הוושינגטון פוסט. והם כותבים ככה, תחת הכותרות המאיימות מסתתרת מציאות שהמדינה המזרח תיכונית, המונה 9 מיליון תושבים, היא קטר כלכלי, עם הצמיחה הגבוהה ביותר, ואחד משיעורי האינפלציה והאבטלה הנמוכים ביותר, וזה הסיפור כולו של הניהול הכלכלי המוצלח של השנה האחרונה שהוכיח אותו. טוב, אני א' מוכנה להתווכח איתך, ואני חושבת שכל זה שאתה... לא, זה לא אני אמרתי את זה. לא, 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 אני מוכנה להתווכח איתך שזה בגלל הניהול של השנה האחרונה. אני חושבת שהצמיחה הכלכלית זה בעיקר בגלל ענף ההייטק, שתפקידכם זה לא להפריע. חד משמעית. אוקיי, ואני חושבת שהסיפור של האינפלציה זה בין היתר בגלל שאנחנו לא חשופים למשבר האנרגיה. ואתה יודע מה, אתה הרמת לי קצת להנחתה. כי אתם פתחתם את החקלאות ליבור. ובואו נדבר רגע על מה שאתם עשיתם, פתחתם חסמים, אבל דווקא המשבר הזה עכשיו בין רוסיה ואוקראינה מראה לנו שהרבה פעמים מדינות צריכות להסתמך על עצמן וצריכות להסתמך על ייצור מקומי, והנה ראינו מה קורה למדינות שהיו חשופות למשבר האנרגיה הזה. גם אצלנו הרגשנו את זה שפתאום היה מחסור בחיטה וזה עלול היה להביא לעליות מחירים. יכול להיות שאנחנו נגיע למצב שאין חקלאות בישראל בגלל הרפורמה. חד משמעית, את טועה כמעט בכל מילה שאמרת במהלך השאלה. קדימה תתקן אותי, בוא נראה. והסיפור הוא מאוד מאוד פשוט. בואי ניקח את החיטה לדוגמה. לפני הרפורמה בחקלאות של פורר וליברמן, כמה מהחיטה מדינת ישראל מסוגלת ומייצרת לעצמה? כמה? לא, מדינת ישראל... 10% נכון. בסך הכל. 100% את יודעת, את... בוא ניקח, לא, שנייה, שאלת שאלה ארוכה, תני לי להשיב בקצרה. כן. קחי את ענף הלול, למשל. ענף הלול מגדלים תרנגולות שמטילות ביצים. מה אוכלות התרנגולות? גרעינים. מאיפה מגיעים הגרעינים? מחוץ לארץ. אז אנחנו מגנים כאילו על זה שלא ייבאו לכאן ביצים, אבל רוצים שייבאו לכאן גרעינים. אין תחליף לשוק פתוח וחופשי. זה מוריד מחירים, זה מאפשר לעסקים לצמוח, וגם החקלאות הישראלית בשוק פתוח תשגשג יותר, כי בתמיכה ישירה לחקלאי, כמו שעשינו בענף ההייטק, בזה שפתחנו את השוק לתחרות, ראינו פתאום את כל הענף הזה צומח, וכמו שאמר, איפה שהמדינה לא מעורבת, העסק עובד. אז אתה יודע, אומרים החקלאים, ומעניין אותי באמת לראות איך אתה מתמודד עם הטענה הזו, הם באים ואומרים, איך אני יכול להתחרות עם חקלאי מטורקיה, אם כאן בארץ כוח העבודה יותר יקר, המים יותר יקרים, הבירוקרטיה יותר מקשה, איך אני יכול להתמודד מול זה? אז תסבירי לי, איך מדינת ישראל, שכמעט כל חקלאי שני נטע מטע אבוקדו, מתמודדת עם זה ש-90% מהסחורה שלהם היא לייצוא. הם מתמודדים על מדפים ביפן ועל מדפים באירופה ובכל מקום אחר. למה? כי הם הלכו לפי שיקול כלכלי. אם אני כל הזמן מגן על המשק וסוגר אותו ולא לוקח בחשבון את השיקולים הכלכליים, אני הופך את המשק למשק מנוון. ומה לעשות? אני אומר את זה בצער, אני מכיר את הרומנטיקה של המשק המשפחתי, אי אפשר להיות כלכלי עם חלקה של 30 ו-40 דונם. זה קורה בכל העולם, זה יקרה גם בישראל, ולהשית את העלויות על אזרחי ישראל שיצטרכו לשלם
פי שתיים ופי שלוש, והעובדה היא שהובלנו רפורמות. בענף הלול פתחנו את השוק והודענו והעברנו בחקיקה את ביטול התכנון בענף והורדנו את המכס ב-50%, והתחלנו במהלך של הורדת מכסים על פירות וירקות בהדרגה על פני 5 שנים באחריות, שזה לא יורד במכה אחת, אלא אם כן זה ענף שהוא ענף ייצור או שלא מגדלים אותו בישראל, אלא יורד בהדרגה. אגב, איפה שירד המכס באופן מאוד מאוד גבוה והשוק פתוח מבחינה רגולטורית, גם המחיר ירד. אז, הנתונים פשוט אז מוכיחים את זה בצורה הכי ברורה. אז אתה יודע מה מעניין אותי? כי דיבר כאן אלי כהן על האפשרות להוריד מע"מ, ואנחנו יודעים שכשמורידים מע"מ, הרבה פעמים הרשתות מגלגלות את זה לעצמן ולא לצרכנים. איפה זה הולך לאיבוד בדרך? כי למשל את החמאה, הורדתם את המכסים, פתחתם לייבוא, אבל המחיר עדיין סביב 10 שקלים, הוא לא ירד דרמטית. אז לאן זה נעלם? החמאה, אגב, היא דוגמה מצוינת. 2018, לא לפני הרבה זמן, זוכרים שלא הייתה חמאה על המדפים? כותרות, וגם בערוץ שלך, גם בערוצים אחרים, אין חמאה, אין חמאה. מישהו שמע על מחסור בחמאה בשנה האחרונה? אז זה אין מחסור, לא. אבל אין ירידת מחיר. רגע, זה מספיק. עכשיו, המחיר נקבע בסוף על פי היצע וביקוש, והעובדה היא, ואני עוקב אחרי זה, אני עושה את הקניות בסופר בבית. גם אני. המחיר, ואני קונה, אני עושה אותם גם דרך האינטרנט. המחיר של חמאה מקומית, שאתה קונה 200 גרם של תנובה או של המותג הפרטי של שופרסל, בדיוק אותו מחיר כמו המחיר המפוקח שהיה כשהיה פיקוח, בדיוק אותו מחיר. זה נכון. אתה יכול לקנות גם חמאה יותר איכותית ב10 שקלים או ב11 שקלים. אין לך מחסור, יש לך מבחר. ואני אומר לך את זה על מחיר שאין פיקוח, שאין עליו פיקוח, ואי אפשר גם להשוות אותו לעלויות הייצור שהיו לפני 2, 3, ו-4. למה לא מעלים מחירים? כי החברות האלה נלחמות על הלקוחות שלהם. וכשאתם נלחמים על הלקוחות שלכם, אתם עושים תמיד מוצר יותר טוב, אתם תמיד תנסו להשיג את המחיר הכי טוב, והתפקיד שלי ולדאוג שהתחרות תהיה מגוונת והוגנת. אז אתה אומר המחיר עוד ירד להערכתך בחמאה. אני לא יודע, תראי, כשאנחנו נמצאים בעולם שבו כל המחירים טסו למעלה בשנה האחרונה בהיקפים חסרי תקדים, כשבבריטניה יש אינפלציה של מעל 10%, כשבארצות הברית האינפלציה גם היא מגיעה כבר למספרים האלה, אז צריך להבין שאם מישהו חושב שזה לא משפיע עלינו, הוא טועה. Okay. וגם האמירה, סליחה, של קודמי במובן הזה, זה ברמת ההפקרות. ואם אתם רוצים לראות דוגמה של מה קורה במדינה שנבחרת ממשלה ובהפקרות כלכלית מנסה לעשות צעדים פופוליסטיים, תוך 6 שבועות ראש ממשלת בריטניה הייתה צריכה להחזיר את המפתחות. בדיוק בגלל שהחליטו לזרוק את הכסף מהמסוקים, ובמובנים האלה אני חושב שאנחנו הוכחנו ניהול אחראי חסר תקדים. ואני כן רוצה לקחת קרדיט על משהו אחד. אוקיי. כשאנחנו מדברים על משק בצמיחה, כשנכנסנו לממשלה הזאת אחוז האבטלה היה 9.2, גירעון 10.5%, המשק, אנשים שוכחים בסך כל שנה, כן, חל"ת, אתם זוכרים את המילה הזאת, חל"ת? אלה מגמות עולמיות, אני לא חושב... אביגדור ליברמן, ההחלטה הראשונה שהוא קיבל כשר אוצר, הייתה לבטל את החל"ת, הזהירו אותו, הכותרות היו, אנשים יזרקו לרחובות, אתה משאיר את האנשים בלי פרנסה, קיבל החלטה עם עמוד שדרה, והתוצאה שאנחנו היום נמצאים עם 0 גירעון, ואחוז אבטלה מתחת ל3% שהוא שווה מ-0. וכאמור זו מגמה עולמית שאנחנו רואים גם בארצות הברית, שיעור אבטלה מאוד נמוך, זה בגלל מה ש... לא, אבל אמרנו שלא ניכנס לפוליטיקה עכשיו. לא, זה לא פוליטיקה, זאת המציאות הכלכלית. לא, אמרתי לך, לא צריך לקחת... אנחנו גם יכולים להגיד מה טוב כאן. אפשר לקחת קרדיט על דברים שכן עשיתם. בוא נדבר רגע, אני רוצה בכל זאת לחזור לפתיחה ליבוא של פירות וירקות. אחת החששות שאני שומעת מהשוק זה שבכל זאת השארתם הרבה מאוד סמכויות אצל הפקידים במשרד החקלאות. למשל, קבעתם שבמקום רישיון יבוא נפרד לכל מוצר יאפשרו יבוא גורף, אלא אם אגף להגנת הצומח לא מאשר את זה. עכשיו, ממה שאני שומעת, יש חשש גדול בקרב היבואנים שבדיוק שם זה ייתקע. אם כבר פותחים, אז למה לא לפתוח עד הסוף? קודם כל, אני יכול להבטיח לך שאם משרד החקלאות לא יהיה בידינו בקדנציה הבאה, שם זה ייתקע. אוקיי. אין שאלה. ואם אין לכם את משרד החקלאות, אז מה עשית? אז אני בשנה אחת, למרות כל ההתנגדות,
גם מתוך השותפים שלי בקואליציה, ובוודאי מכל האופוזיציה, אגב, שיושב ראש האופוזיציה הצהיר בשבוע שעבר שהוא יעצור את הרפורמה בחקלאות, מכל המתנגדים הורדנו את המכס, והגשתי לכנסת תקנות, שהמשמעות שלהם היא היפוך בעצם דרישת הרישיון, ועוברים למצב של הצהרת יבואן עם הרבה מאוד הקלות. עכשיו, להגיד לך שאני בשנה אחת משנה סדרי עולם, אני צריך קדנציה. אנחנו צריכים יציבות שלטונית. אי אפשר לנהל מדינה שאנחנו כל שנה, חצי שנה הולכים לבחירות. וביציבות שלטונית, אני גם את התקנות האלה הייתי מעביר, ואני בטוח, ואני גם מבטיח, שבממשלה הבאה אנחנו נעביר אותם, ונקל על היבוא, ונעשה את זה גם באחריות, גם בהגינות, אבל גם בצורה שאינה מתפשרת, כי אנחנו רוצים תחרות. אז בין השורות, אני מבינה שאתה כן מתחבר לביקורת הזו שאומרת, כל עוד חלק מהכוח נשאר בידי הפקידים הממשלתיים, אז לא באמת פתחנו את הכל ליבוא. אני חד משמעית חושב שצריך לשחרר את הרגולציה מהפקידות, בין אם זה ביחידת הקנאביס הרפואי המומצאת הזאת שהמציאו במשרד הבריאות, בין אם זה במשרד החקלאות, במובנים שכל דבר שני אתה צריך לקבל אישור. אתה צריך להבין באיזה מצב קיבלנו את הממשלה. במשרד החקלאות לא הייתה מערכת ממוחשבת. הכל היה עבד בצטלך, באישורים, בפתקים. להכניס מערכת ממוחשבת לתוך המשרד הזה, זה תהליך שהתחלנו והוא מוטמע עכשיו. להכניס מערכת ממוחשבת להגנת הצומח, קבלת רישיון יבוא לקחה 13 שנים. לא סביר, לא יהיה, לא מקובל, ואת זה, את זה אנחנו מחויבים לשנות. עכשיו, לא שינינו, לא הצלחנו עדיין לשנות הכל. גם ברפורמה שאנחנו עשינו בתמרוקים ובמוצרים, עשינו הרבה מאוד, אבל אם הייתי חושב שעשיתי הכל, הייתי אומר לכם, חבר'ה, תודה רבה. כן. נמשיך הלאה, יש לנו עוד הרבה מה לעשות במדינה הזאת. טוב, ישב כאן לפניך בצלאל סמוטריץ', שטוען לפחות באופן פומבי, שהוא מכוון אולי לתפקיד שר האוצר. ואני תוהה, האם בעיניך זו טעות? כי אתה יודע, לפיד לקח את תפקיד שר האוצר בממשלת נתניהו וזה קבר אותו. ליברמן לקח עכשיו את תפקיד שר האוצר, עושה רושם שזה לא הרים אתכם בסקרים. האם אתה רוצה מראש להזהיר את בצלאל סמוטריץ', שומר נפשו הרחק? אני חייב לומר התפקיד הזה גם עבור שר האוצר וגם עבורי במשרד החקלאות, אני חושב שעשה פלאים. ואת התוצאות האלה גם נדבר בשני לנובמבר לגבי מה יהיו התוצאות. אביגדור ליברמן הוא אחד משרי האוצר הטובים שהיו כאן, והוא מוכיח שאפשר להצליח במשרד הזה, והעובדה שהיום כולם מכוונים לתיק הזה, זה בדיוק כמו שאחרי שאני הייתי יושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, פתאום כולם רצו את הוועדה לקידום מעמד האישה, ואני מבטיח לך שגם על משרד החקלאות תהיה מריבה בפעם הבאה מהסיבה הפשוטה. כשאנחנו נכנסים למשרד ממשלתי, אנחנו באים לעבוד, אנחנו באים לשנות, אנחנו לא מפחדים מעימותים, יש לנו קו מאוד מאוד ברור, ויש כאלה שאוהבים את זה, ויש כאלה שלא, אבל אני חושב שפוליטיקאי, כדאי שתהיה לו גם איזושהי דרך, ובמובנים האלה הלכנו בדרך ועשינו דרך מאוד משמעותית השנה. טוב, כמו שאתה רואה, תם לנו הזמן. מיד אחריך יעלה כאן לבמה חבר הכנסת משה גפני מיהדות התורה. הייתי אומרת שתפיסות העולם שלכם לא לחלוטין מתיישבות, נכון? ובכל זאת אתה חושב שהוא כיהן כיושב ראש ועדת כספים בצורה טובה? חבר הכנסת גפני כיהן כיושב ראש ועדת כספים, אני הייתי חבר ועדת כספים, היו לנו הרבה חילוקי דעות, אבל ידענו אני חושב גם לעבוד ביחד. צר לי שראינו אופוזיציה בשנה האחרונה שלא יודעת. אני אגב הייתי חבר ועדת כספים גם מהקואליציה וגם מהאופוזיציה. עשיתי את שני הכובעים בחוסר אחריות משווע, אפילו לא אפשרו להעביר. אבל אמרנו שלא הולכים לפוליטיקה. לא אפשרו להעביר את חוק, את הפטור מויזה מארצות הברית, אבל אני כן יכול לומר לך. כן. רק רציתי לחלק ממך אמירה נחמדה. אז אני אומר, אם מישהו, כלכלת ישראל, ועתידה של מדינת ישראל חשוב לו, ואם למישהו, ואם חבר הכנסת גפני, דואג גם לעתידם של הילדים במגזר החרדי, אנחנו צריכים שכל ילד וילדה במדינת ישראל ילמדו, בנוסף לכל מה שהם לומדים, בין אם זה לימודי קודש, מתמטיקה, אנגלית,
מדעים, אוקיי. זה נדרש למדינת ישראל וגם לחברה החרדית. עודד פורר, תודה רבה לך. תודה רבה. ואני מזמינה לבמה את חבר הכנסת משה גפני.